יידיש, שהם פרגסנו מהיידיש. ואולי עברית, נתחיל בעברית ואולי נשלב באנגלית אם זה לא יעשה טוב. קודם כל, תודה רבה לכולכם שבאתם, וגם כולם שאונליין עכשיו מסתכלים ממקסיקו או פה בארץ או מסן דייגו, מניו יורק, מכל העולם. אנחנו מאוד שמחים שאתם פה. אני קודם כל רוצה להודות להשם, לקדוש ברוך הוא, שהגענו לארץ ונולדנו בן, והגענו לברית מילה. פה יש לנו בן שנולד בירושלים, עיר הקודש, אז מאוד מתרגש. אני רוצה להודות לליאורה, שבלעדיה גם לא היה ברית, כמובן, ועם האומץ שלך ועם כל הכוח שלך יולדת את הבן שלנו ואת הבנים האחרים, אז כל הכבוד לך ואני מאוד מודה לך ואני מאוד שמח שאת מרגישה טוב ורפואה שלמה. טוב, רציתי לדבר קצת על מתי שיאיר שמואל נולד. יאיר שמואל נולד בקו א' בניסן. קו א' בניסן זה שביעי של פסח, אז הוא נולד בפסח. היינו פה אחרי ארוחה, הלכנו לישון, המים ירדה, ואז מהר לבית חולים. ברוך השם, הכל היה בסדר, והוא נולד בריא, בניור הבריאם. אז יאיר שמואל החליט שהוא רוצה ללדת בפסח. אז מה המשמעות של פסח? ומה המשמעות של פסח? מה יש בין פסח, קורבן פסח, ובין ברית מילה? אז עשיתי קצת investigation וקראתי קצת דברים, וקראתי על הקורבן פסח. הקורבן פסח הייתה המצווה הראשונה שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל כעם. כעם ישראל ביחד, זה המצווה הראשונה. אז המצווה של קורבן פסח היא מצווה מאוד של Jewish identity, של כולנו ביחד, אנחנו עושים את המצווה הזאת ונעשה קורבן פסח ונצא ממצרים כעם אחד. זה משמעות של חירות, פסח זה חירות. אחד מהדברים המיוחדים בקורבן זה, שאין בקורבנות אחרות, זה שמקורבן פסח, מי שאין לו ברית מילה, הוא לא יכול לאכול מקורבן פסח, שזה משהו מיוחד מאוד בקורבן פסח. גם יש עוד דברים מיוחדים בקורבן פסח, זה אחד מהדברים. אז עכשיו אנחנו מתחילים לראות שיש איזשהו קשר בין ברית מילה ובין פסח. גם יש שתי מצוות עשה שהעונש שלו, אם אתה לא עושה את המצווה הזאת, העונש שלו הוא כרת. שתי המצוות עשה היחידות שיש זה קורבן פסח, אם אתה לא עושה אז זה כרת, והברית מילה. זה השתי המצוות היחידות עשה שיש להם את העונש כרת. אז כנראה יש הרבה in common בין קורבן פסח והברית מילה. אז אנחנו יכולים לראות גם שבקורבן פסח השם אמר ליהודים שהם צריכים לקחת את העגל, זה היה עגל? כבש, תודה. לקחת את הכבש, להרוג את הכבש ולסמן בדלתות שלהם עם דם כדי שהמלאך פסח את הבתים של היהודים. זה בצד אחד, יש דם ויש את האות בדלתות שלהם, וגם בברית מילה יש גם דם וזה גם אות שהשם עשה, שאנחנו עושים. גם הקורבן פסח הוא משהו לכל העם, זה משהו פתוח, זה לכל הקהל. בברית מילה זה משהו יותר פרטי,
זה בפרטיות של, של כל בית, של כל אחד. זה מצווה פרטי, קורבן פסח זה משהו יותר, יותר לכולם ולכל העם ישראל. אז עוד כמה דברים שיש בין פסח בברית מילה זה אנחנו הבאנו את, את התינוק לכיסא של אליהו הנביא, גם בפסח, בשולחן של פסח אנחנו מביאים את אליהו הנביא, יש כל כך הרבה דברים, אז יאיר שמואל החליט שהוא רוצה להיות פה בפסח, הוא לא החליט את הפסח יום ראשון כי הוא עדיין לא היה מוכן, הוא החליט שביום שביעי של פסח הוא רצה להיות לבדת. ויאיר שמואל בא להגיד לנו שאנחנו חייבים גם להיות בתוך בעצמאות שלו, or individuality, אנחנו צריכים לעשות את כל המצוות שבתוך הבית, כל המצוות היחידות שאנחנו עושים, אבל גם אנחנו צריכים להיות חלק מהעם ואנחנו צריכים להיות ביחד עם כולם. ועכשיו שיש לנו בן שנולד בארץ ישראל, אז הוא יכול לקיים את כל המצוות שיש גם בארץ, וגם הוא יכול לקיים מצוות של כל הקהילה ולהיות בקהילת של ארץ ישראל. עכשיו אני אדבר קצת על המשמעות של, של השם יאיר ואחר כך של שמואל. השם יאיר, יש שניים או שלושה יאיר בתנ"ך. יאיר היה האבא של מרדכי, יאיר היה גם בן של מנשה, אבל האמת היא שאהבנו מאוד את השם יאיר. אחד, זה נשמע מאוד יפה, הוא שם ישראלי, הוא שם יפה, וגם המשמעות שלו זה יאיר זה he will illuminate, הוא יאיר, הוא ייתן אור, הוא ייתן אור. ומיד שחשבנו על עלייה ולהגיע לארץ הקודש, לארץ ישראל, הרגשנו איך הקדוש ברוך הוא, איך השם הוא העיר אותנו, he illuminated our path, הוא אמר לנו לאן ללכת, וכל דבר שעשינו ראינו שזה יצא טוב, אז ידענו שאנחנו בדרך הנכון, ועדיין עושה את זה. ועם יאיר שמואל אנחנו גם מרגישים שהוא נתן לנו את יאיר שמואל, והוא אומר לנו כן, אתם בדרך הנכון, והכל עדיין הולך כפי שזה צריך ללכת. עכשיו, לגבי השם שמואל, כפי שאנחנו יודעים, שמואל זה, הוא היה נביא, אחד מהנביאים הכי גדולים, הרבה מהחכמים אומרים שהוא היה בדרגה מאוד קרובה למשה וליהושע, הוא גם היה אחד מהשופטים האחרונים, הוא היה השופט האחרון של, של העם היהודי, והוא היה זה שהתחיל את המלכויות עם שאול ואז עם דוד. אז הוא היה מישהו מאוד חשוב. אבל איך שמואל התחיל, איך שמואל נולד? הייתה מישהו שקראו לה חנה, אמא של שמואל, לחנה לא היו לה ילדים, והיא לא יכלה ללדת. ואז היא הלכה להתפלל בשילה, והיא התגרשה. היא התרגשה, היא בחר לקדוש ברוך הוא, התפללה עם הרבה כוח, והכהן אלי ראה אותה, והוא חשב שהיא הייתה כל כך, היא בכתה כל כך, היא בטח שיכורה, והוא בדק, לא, היא לא הייתה שיכורה, מהלב היא התפללה, ואחרי זה אז אלי נותן לה ברכה, והוא אומר לה שכל מה שאת ביקש מהקדוש ברוך הוא ייתן לך. וכן, הקדוש ברוך הוא נתן לה את שמואל, קראו לו שמואל, כי מהשם שאילתיו, כי I requested him from השם, היא ביקשה מהשם ואז השם נתן לה. אז השם שמואל, אני מבקש מהקדוש ברוך הוא, מהבכי שלי, תפילות שלי, רפואה שלמה לאבא שלי. אמן.
שהקדוש ברוך הוא ישמע את התפילות שלי. ותן לו בריאות וחיים ארוכים. גם השם שמואל היה השם של אבא של חמים, הסבא של יורם והסבא רבא של יאיר שמואל. הוא הראשון במשפחה עם השם שמואל, על שמו. אני לא הכרתי את שמואל, הכרתי את אשתו, את חסיה, מאז שהייתי ילד. מה ששמעתי משמואל זה שהוא היה איש שהלך על דרכו, כל מה שהוא רצה לעשות הוא עשה, והיה לו איזשהו מטרה, הוא עשה את המטרה. מה ששמעתי משמואל זה שכשהוא כבר היה מאוד מבוגר, הוא התחיל ללמוד. מה הוא למד? הוא למד כיתה א', ואז הוא המשיך עם כיתה ב', אני חושב שהוא הגיע לכיתה ג' או ד', כיתה ה', אז הוא הגיע לכיתה ה', ואז הקדוש ברוך הוא לקח אותו. מה שאני מבקש מהקדוש ברוך הוא ומה שיאיר שמואל יהיה, זה אני רוצה שהוא יהיה כמו סבא רבא שמואל, שכל המטרות שהיו לו הוא עשה אפילו שהוא היה מאוד מבוגר. ואנחנו יכולים לראות כפי ששמואל עשה את זה, גם הבנים שלו, אפילו בגיל קצת קשה לעלות לארץ, גם עלו לארץ והם פה, וגם לנכד שלו, היא גם עלתה לארץ, בגיל יותר פשוטה, לא כל כך פשוטה בסוף, אבל אנחנו פה. אז גם שמואל הזכיר לנו את הסבא, סבא רבא של יאיר שמואל. אז בסיכום, יאיר שמואל, שהוא יזכה למצוות הפרטיות בארץ, וגם כל המצוות, ולהיות חלק מהעם היהודי, כפי שקורבן פסח בברית מילה. שיאיר שמואל, עם השם יאיר, ימשיך עם האור שהקדוש ברוך הוא נותן לנו בדרך שלנו פה בארץ, שהוא יהיה ברכה לכל הבקשות שלי לקדוש ברוך הוא ולרפואה שלמה לכל המשפחה ולעם ישראל, ושהוא ימשיך בדרכו של הסבא רבא שלו עם כל המטרות שלו. וזהו, וכפי ששמואל, הוא היה נביא גדול והוא היה חלק מאוד חשוב מעם, שיאיר שמואל גם יהיה חלק מאוד. תודה.